ואימא שלי הכילו אותי בעוגות. בעוגות, בוואפלים, בשוקולדים, בגלידות, מה לא, וכל העוגות שוקולד בימי הולדת, עם כל הסוכריות מעל. אין חגיגה. למה? למה אכלתם אותי וכל החמאות והמרגרינות האלה? למה כל ההורמונים בחלב? ולמה כל הסוכר והפודינג והשמנת המתוקה? זה? תראו רגע לילדים שלכם. ילדים, בואו, תתקרבו, אני רוצה להגיד לכם משהו, לספר. יש פה קמח. ארמונים, ושיבולת שועל, וקרם קוקוס, ושמן קוקוס, וסטיביה, ושוקולד. זהו, תוך שנייה יצא לכם עוגת אימא. כן, זה בריא להתפנק, תתפנקו, תכנסו לבלוג שלי, תסתכלו.